אנחנו מבקשים מורנו ורבינו, סבא של צפת, אהרון, הרב שמעיה משה. מה שיגיד האב. רבותיי הרבנים, הרב עמר, הרב בוקמן, הרב אבי גיסר, ראש הישיבה, אני רוצה לספר לכם שלפני 40 שנה זכיתי ללמוד אצל הרב דוקמן בישיבת מרכז הרב, והוא פתח לנו את העיניים לא להיות חולמים. מאז הדברים שהוא נטע בליבנו צמחו וצומחים. ככה זה תכונתם של דברי תורה, חיי עולם נטע בתוכנו. ומאז משך 40 שנה אני מסתכל ומתבונן, משתדל לחלום, ואני מוצא על כל צעד ושעל, ורואה איך דברי הנביאים מתקיימים בימינו. אני ספרתי, ברור לי שזה לא הכל, למעלה מ-24 נבואות שמתקיימות כאן ועכשיו, מלבד קיבוץ גלויות, ומלבד שער ספטפריה בעין יפה, ומלבד בניין ירושלים, ומלבד השפע הכלכלי, שזה נבואות, אלה נבואות מפורשות, וניצחון על אויבינו, ותהליך התשובה שעם ישראל עובר, וכן גם מה שקורה כעת בסוריה, ונתן השם אלוהיך את כל העלות האלה על אויביך ועל זונאיך אשר ידפוך, וכן עוד ועוד, לא אמנה את כולם פה, לא קשה למצוא, ממש לא קשה. תפתחו את נבואות ישעיהו, ירמיהו, יחזקאל, עמוס, צפניה, מיכה, תראו את הכל כתוב. אני אספר לכם בקיצור סיפור על שני סיפורים קצרים מאבא עליו השלום. אחד, אבא פעם קיבל מאבא סאלי, נשלח לו שעון. אמר לו, השעון הזה הוא כמו כל שעון מתקדם, לאט לאט. והוא, אם אתה מסתכל בו, אתה יכול לראות את ההתקדמות של הגאולה של עם ישראל. אבא עליו השלום נפטר, אני יכול לפתוח את השעון, לא כל כך מכיר איך מסתכלים ולומדים. אבל אם אני מסתכל על מה שכתוב בתורה, בנביאים ובכתובים, ורואה, לפני 100 שנה היו פה 54,000 יהודים. היום 6.5 מיליון, כמעט 50%. פעם היינו חצי אחוז מעם ישראל. כמעט 50. אתה יכול לראות את ההתקדמות. שאלתי אז את אבא עליו השלום, מה אתה רואה בשלום? הוא ראה את המשפט הבא, כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להיגלות. זה קרוב. סיפור שני, בא לי לסיים. לפני שנים רבות, רב אברום שפירא עליו השלום, הרב הראשי בישראל, אמו אבא עליו השלום, היו אצל אבן החב"ד, האדמו"ר, והיו כאלה שחשבו שהרבי מחב"ד לא כל כך יודע או מעריך את מה שקורה פה בארץ ישראל. ואז הוא אמר להם, דעו לכם, כל הנבואות שבתורה ובדברי חז"ל
גם הטובות וגם ההפוכות, התקיימו. ובמיוחד הוא ציין את מה שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין, ואמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה. ואתם, הרי ישראל, ענפיכם תישאו, ופרייכם תיתנו לעמי ישראל תקרבו לבוא. אומר, אנחנו רואים את זה בעינינו. אז אם היה לי מישהו ספק, אולי מארצות הברית לא רואים מה שקורה פה, מה שקורה פה, רואים. ואז הוא אמר להם, וזו הזדמנות, המשיח נמצא פה, צריכים רק לפתוח את הדלת. ולמשוך אותו פנימה. ואני כל הזמן שואל את עצמי, איך פותחים את הדלת, איך מושכים אותו פנימה. אני חושב שהכינוס הזה זה דרך אחת, כן, לפתוח את הדלת של הלב שלנו, לפתוח את העיניים שלנו, להתפלל, להגיד תודה, ולבקש מהקדוש ברוך הוא שימשיך את הגאולה, שהשעון ימשיך להתקדם לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן. Thank you.